נראה שהם באו, מחצית שנייה ניצלתם גם קצת את העייפות שלהם במשחק הגביע שלנו. גם העייפות שלהם, גם קצת מזל בקבוצים. בסך הכל, לפעמים באים מאוד קשה. יש משהו שונה על עכשיו עם גיא לוי שלא היה עם מלאך משיכר? קשה להגיד, אתה יודע, אני חושב שגם מנחם מאמין גדול, גם גיא מאמין מצוין. כל אחד בדרך שלו. יכול להיות שזה אפקט המזל, לא אוהבים להגיד, באמת, יש קבוצה מספיק טובה, הוכחנו את זה בהמון הזדמנות השנה, כמו שווה הזדמנות מאוד, עשינו בסביבה מאוד טוב, הייתה ראשונה זו קבוצה צעירה, קבוצה כזאת שצריכה לעבור, עוד משחק לעבוד קשה, ועוד זה עוד יום שצריך. מאמינים שאפשר לעשות משהו על מעבוד? לא עכשיו, באים כל יום, באים להתאמן, לעשות הכל, ולעמוד עם הדברות שיצרנו. יורכם שלוש המשחקים קשים, אני אקרא את הכל חיפה, סכנין, אני אקרא בשביל להביא, אני אקרא את זה פה. משחק קשה, שגם היום יש משחק על בליגה, כמו שאמרת, אני אקרא את המשחק, אני לא רואה עם רצון, ואני אקרא את הכל חיפה. יורי, שאלה בסיום, עד כה לא הצלחת לצבור להיות כל כך גדול של משחקים בעונות האחרונות, מה פתאום שומעים את ירושלים שאתה שחקן הרכב ומוכיח את זה של האוהדים? תמיד עבדתי קשה.